אלפי שנה עמדתי בדיוק פה. ומה שהיה מאחורה היו הרים וסלעים. שנה אחרי אנו רואים את בית הספר תיכון אור בצור הגסה צומח ופורח. בנייה בהיקף חסר תקדים, בקצב מטורף. זה יהיה מרכז קהילתי היפה ביותר במדינה. אי אפשר לא להתפעל מהעשייה, מההשקעה. אני בהזדמנות הזאת רוצה להגיד תודה לעובדים, תודה לאנשים, תודה לתושבים, תודה לתלמידים, תודה לכל מי שהאמין, תמך, אולי גם למי שביצע. אני כראש מועצה רובן אחת מכל רגע ורגע, והעתיד מבטיח.